רוצה לברך את שופט בית המשפט העליון, שופטי בית המשפט המחוזי, שופטי בית המשפט השלום, דיקן הפקולטה למשפטים של אוניברסיטת תל אביב, פרופסור ישי בלנט, חברי סגל הפקולטה למשפטים של אוניברסיטת תל אביב ושל אוניברסיטת חיפה, את פרופסור טל ז'רסקי, נגיד רוטרי ישראל דני גלבוע, נגידי רוטרי לשעבר, נגיד לשעבר גדי ססובר, חברי רוטרי, חתני פרס צלטנר בעבר וגם בעתיד, חתן פרס צלטנר פרופסור יששכר רוזן צבי, כלת פרס צלטנר לחוקרת הצעירה פרופסור קרין כרמית יפת, פרופסורים נכבדים, משפחת צלטנר, נשיאי מועדוני רוטרי, חברי רוטרי ישראל, אורחים נכבדים ואורחות נכבדות. אני מתכבד לפתוח את טקס הענקת הפרסים השנתי על שם פרופסור זאב צלטנר, זכרו לברכה, לשנת 2023, במלאת 46 שנים לפטירתו. כבכל שנה אנו מעניקים את הפרסים בחודש מרץ. אני עורך דין חיים קנט, יושב ראש קרן צלטנר למחקר של יד רוטרי ישראל. קרן צלטנר למחקר נוסדה בשנת 1977 להנצחת זכרו של נגיד לשעבר של רוטרי ישראל, פרופסור זאב צלטנר, שהיה גם מבחירי המשפטנים בישראל, נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, הוא מרצה למשפטים פה באוניברסיטת תל אביב. מטרת הקרן היא לעודד את המחקר במדעי המשפט והחברה ברוח אושיות הרוטרי. הקרן מעניקה זו השנה ה-46 את הפרסים לאנשי משפט וחברה לשם עידוד המשך פעילותם בתחום שבו הצטיינו, וכן להבעת הוקרה על פעילותם רבת השנים בתחומים אלה. אני מברך את חתני הפרס, פרופסור איסי רוזן צבי, וכלת הפרס, פרופסור קרין כרמית יפת. לוועדת הפרסים הייתה מלאכה קשה בהכרעה על מקבלי הפרס, אך בסופו של יום נפל הפור על המועמדים הנאותים והמתאימים. אני רוצה להודות לחברי ועדת הפרס, פרופסור ישי בלנק, דיקן הפקולטה למשפטים של אוניברסיטת תל אביב, עורך הדין יובל צלטנר, שופט בית המשפט המחוזי בדימוס, השופט בני ארנון, פרופסור עמוס שפירא מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ועבדכם הנאמן, אני. כמו כן, אני רוצה להודות למשפחת צלטנר ולכל מי שלוקח חלק בארגון הטקס, לאורלי האחת והיחידה מהפקולטה למשפטים, מזכירת הפקולטה, על הסיוע ועל העזרה, באמת כל שנה ושנה. אני מזכיר את אברהם שרון, מזכיר הקרן, שגם במשך למעלה מ-30 שנה, ולכל המסייעים לאורך כל השנה. קרן צלטנר של יד רוטרי ישראל נתמכת ומנוהלת על ידי רוטרי ישראל. רוטרי הוא ארגון א-פוליטי של אנשי עסקים ובעלי מקצועות מובילים בתחומם, יזמים חברתיים המאוגדים במועדונים חברתיים ללא הבדל דת, לאום, גזע ומין, המקיימים פעילות הומניטרית התנדבות בקהילה. אני מתכבד להזמין את נגיד רוטרי ישראל, דני גלבוע, לשאת דברי ברכה.